ואני אשיר עוזך וארנן לבוקר חסדך, כי היית משגב לי ומנוס ביום צר לי. ואני אשיר עוזך וארנן לבוקר חסדך, כי היית משגב לי ומנוס ביום צר לי. עוזי אליך זמרה, כי אלוקים משגבי, כי אלוקים משגבי, אלוקי חסדי. עוזי אליך זמרה, כי אלוקים משגבי, כי אלוקים משגבי, אלוקי חסדי. סייעתא דשמיא, עזרת השם. ואלה המשפטים. אז לכאורה יש קושיה, למה בורא עולם, למה בעצם התורה התחילה אלה המשפטים, אחרי מתן תורה היינו מצפים עכשיו איזה משהו, איזה דיבור של תורה, משהו. פתאום התורה מתחילה להסביר לך על עבד עברי, אדם שבעצם גנב, ולאכול שלם, מוכר את עצמו כעבד, ומה זה, כזה דרגת שפלות, שבסוף הוא אומר לאדון שלו, הוא לא רוצה להשתחרר, אפילו שיכול להשתחרר, הוא אומר, אני נשאר אצלך, רוצים לו את האוזן, הוא מביא לו גויה, מה זה, איזה דרגת שפלות, שאדם מגיע, מה, למה צריך את זה? איך כזה, ככה התורה צריכה להתחיל? אחרי מתן תורה צריך להתחיל ככה, משהו חזק, משהו ככה יותר, פתאום דברים של מצוות גם הגיוניות, כל מיני ציוויים הגיוניים. אתה מצפה לדבר אחר שתתחיל התורה. ופה בעצם התורה בעצם מראה לי שאפילו היהודי הזה שנפל, איפה שנפל, התורה מצווה לכבד אותו. זאת אומרת שאדם קנה אדון לעצמו, אדם קנה עבד, קנה אדון לעצמו. התורה אומרת, צריך עכשיו, אדם יש לו מעיל, אפילו יש לו מעיל אחד, צריך לתת לו לעבד. אדם אוכל עכשיו איזה משהו ככה טעים, הוא לא יכול לתת לעבד שלו איזה משהו פשוט. מה, אתה אוכל שוארמה? תן גם לעבד שלך שוארמה. כל מה שזה, אז כל דבר אתה צריך לתת ממש למראה כמה תורה, איך לכבד את הבן אדם. איך לכבד את הבן אדם. ובתור משפט, אלה המשפטים, שלא עכשיו תחשוב, אתה עושה חסד, או, זה משפט. אתה חייב לעשות את זה, זה יהודי. אתה חייב לעשות את זה, אתה חייב להקנות לו עכשיו דרך, שיתרומם, שיתקרב לשם. שתיתן לו דרך, הוא יראה, הנה, תראה איך הבן אדם מכבד אותי. הרי למה הוא גנב? למה הוא גנב? הוא עכשיו נפל, הוא נפל לגמרי, הוא גם לא מאמין בעצמו, הוא כולו שבור. ועכשיו שאתה מראה לו את הדרך, אתה מראה לו, הנה, איך הוא נותן לי, את מה שיש לו הוא נותן לי. אז אתה נותן לו, אתה מראה לו מה זה יהודי, ועכשיו אתה מעלה אותו על המסלול. עכשיו הוא התקרב, זה יהודי, זה היהדות, זה המשפטים, זה בתור משפט תעשה את זה. בתור משפט, זה חייב לעשות את זה. וזה בעצם, זה היהדות. זה בעצם, זה הדבר הכי נכון להגיד בהתחלה. הכי נכון להגיד בהתחלה. זה בתור משפט, שאדם, להרים אותו. להרים אותו, זה יהדות. זה יהדות. כי עיקר האמת בא לקרב ולא רחק. עיקר האמת בא לקרב ולא רחק. בעוד התורה אומרת, מבח שקר תרחק, שעד רבה, אדם צריך להיות אמת, איש אמת. וזה האמת, לקרב, זה האמת. וגם תקרב את עצמך, כי עיקר האמת, אומר רבי נחמן, זה לקרב ולא רחק. עיקר האמת בא לקרב. האמת בא לקרב. נכון שלפעמים אתה רואה, והאמת לפעמים באה לך, תשמע,
תראה מה עשית, זה אמת. אבל לפעמים את האמת הזאת צריך לשים בצד. ואם אתה באמת כואב לך, אז תגיד דיבורים של אמת. תגיד דיבורים של אמת, תגיד דיבור של עולם, קשה לי. קשה לי לעבוד אותך, קשה לי עכשיו לשמור שבת, אין לי חשק, אין לי רצון. תעשה מזה תפילות. תגיד לשם את האמת, כי חותמו של השם אמת. זה מדבר שקר תרחק. וזה רבנו אומר, רבנו אומר, שאדם צריך להגיד לשם דיבורים של אמת, אומר רבי נחמן. וזה כי יגנוב אדם שא או שור, שור עושה, מה זה שור? זה בכל שור אדר לו שזה יוסף הצדיק, שאם גונבים ממך את הצדיק, עושה, שיעקב זה נקרא שא, אז משלם כפל, אדם משלם כפל, משלם, עד כדי חמישה הוא משלם, ואם מוכר אותו, מוכרו, או תופחו, אז זה תופחו, שגונבים ממך את הצדיק, את כל העניין של הצדיק, כל העניין של ההתחזקות, אדם פשוט גונבים ממנו את העניין של הצדיק, גונבים ממך את העניין של הצדיק, וזה אמונת חכמים, שם היא נמדדת, שם בהתחזקות, שאתה רואה שאתה נפלת, ואתה רואה שאתה לא מסוגל כלום, ובכל זאת הצדיק אומר לך, אדם נתק את עצמו מרע לטוב כחוט השערה, זה יקר מאוד בעיני השם, אתה מאמין לצדיק, זה נקרא אמונת חכמים. ואף אחד, אל תיתן שיגנבו ממך את הצדיק. אל תיתן גם היום ימכור את הצדיק. זה המשך הפסוק, ומוכרו, מה זה מוכרו? הוא מוכרו, משלם משלם, אפילו חמישה הוא בסוף משלם. כי אפילו, לפעמים אדם מוכר את הצדיק בשביל כסף. אדם צריך להיות, מה הצדיק אמר, אני עושה, אני זורק את השכל שלי, בעיקר בעניין של ההתחזקות. בעיקר בעניין של ההתחזקות. ופה נמדדת אמונת חכמים, שאני מאמין לצדיק. לא להיות עבד. לכן התורה התחילה עם עבד. לכן פרשת משפטים התחילו עם עבד. אחרי מתן תורה ישר עבד. לא בדינים של עבד, שלא תהיה עבד. שלא תהיה עבד לעולם הזה. כי העולם הזה, אם אתה לא יוזם, אז אתה תנהג דרך, העולם הזה יתה אותך. הוא ייתן לך להתנהג עם הטבע. לכן אדם צריך ליזום. ליזום, לעשות, ליזום. לעשות, ליזום. אם לא, הטבע יניג אותך. אתה תהיה עבד לעולם הזה. ואין למשהו שהוא באמצע. אדם צריך ליזום, במיוחד ברוחניות. ליזום, לעשות. קשה לך? תלך עם נידת האמת. תגיד לברור שעולם קשה לי, תעזור לי. תרחם עליי. אדם צריך לדבר עם השם כמו אל חבר טוב, שרבי נתן שמע מרבי נחמן, שצריך לדבר עם בורא עולם כמו אל חבר טוב, אז הוא יתקרב לרבנו. כלומר, אני יכול להגיע להכל. אם אני יכול לדבר עם בורא עולם כמו אל חבר טוב, אני יכול להגיע להכל, להכל. ולא משנה איזה דרגה אתה, לא משנה מי אתה. אומר רבי מברדיצ'וב, מה זה שומע תפילת כל פה? פירוש יפה, מה זה כל פה? כשאדם הוא פה, הוא פוי. בעולם שומע את התפילה שלו. בעולם שומע את התפילה שלו. זה שומע תפילה את כל פה. כל פה. אדם הוא פה, הוא פוי. בעולם שומע את התפילה שלו. איפה שאתה חושב שאתה? תעשה ממה שאתה מרגיש תפילה. תגיד את האמת, בעולם שלום קשה לי. בעולם שלום קשה לי. תעזור לי, תהיה איתי. כמו לחבר טוב. אין חבר טוב, ככה צריך. בו כתוב, למה בורא עולם עשה את האימהות הקרות? כי היא טבע לתפילתם, היא טבע! אתה יודע מה זה היא טבע? עכשיו תחשוב אתה אחרי צום. בית מירב, פתאום יוצא לך מאיזה מאפייה, אחרי יום שלם שצמת, הביא לך רוג על החם. אתה מתאבע, אתה מתאבע. אתה תכפיל את זה בלא יודע כמה, ככה בורא עולם מתאבע לתפילה שלך. ולמה הוא עושה לך את כל מה שעובר עליך? רק בגלל דבר אחד. הוא מתאווה לתפילה שלך. ואיזה תפילה? התפילה הזאת היא האמיתית הזאת. נדבר שקר מרחק, תגיד את האמת. זה בורא רבי נחמן בסור. תקשיב לצדיק. אמת, תגיד לו את האמת. ולא משנה איזה הרגה אתה, ולא משנה מי אתה, ואיפה נפלת. אפילו אתה עבד, אפילו מכרת את עצמך, אפילו לא יודע מה. תדע בורא עולם איתך, לכן אין, התורה מתחילה מעבד שבזאת דרגה הוא הגיע, גם גנב, מכר את עצמו לעבד, ובסוף הוא לא יוצא. ממשיך להיות עבד,
הוא עדיין יהודי, עדיין אתה צריך לכבד אותו. לא משנה מה. אתה צריך ממש לקחת ההתחזקות הזאת, וזה נקרא אמונת חמינה. בעולם מתאבה לתפילה שלי. למה הוא עושה לי צרות? הוא מתאבה לתפילה שלי. זה המסקנה היחידה שצריכה להיות לך, קודם כל. קודם כל, הוא מתאבה לתפילה שלי. אפילו דברים עקב, אפילו יש לך עניין עם אנשים. יש לך עם אנשים ובעיות עם אנשים ורוצים, לא יודע מה לעשות לך. אמונה זה שאתה לא מערר אחרי בני אדם. זה אמונה. אמונה אני לא מערר, חושב אפילו על בן אדם. זה אמונה. יש לי בעיות, כי בורא עולם מתאבה לתפילה שלי, וזה רק האמת. ואתה הולך עם האמת הזאת עד הסוף. אתה הולך עם האמת הזאת עד הסוף. עד הסוף. עד הסוף, עד הסוף. אתה לא מבטר על החופש שלך. אתה לא נמכר להיות עבד. שום דבר. אין דבר שבורא עולם לא יכול להוציא אותך. לא משנה מה. אפילו אתה רואה את המציאות שלך שהיא קשה ואין, אין. בורא עולם הוא כל יכול. במקום ללכת קום הזה עם מחשבות שאין תקווה, תלך עם מחשבות כל יום שיש תקווה. בטח יש תקווה. בטח יש תקווה. לא להיות עבד, לא להיות עבד, אין. אין. בורא עולם רוצה שתעבוד אותו איפה שאתה נמצא, איפה שאתה נמצא, בורא עולם רוצה שתעבוד אותו. ותיזום. תיזום, כי אם לא תיזום, הטבע יאכל אותך. אתה תתבטא לטבע ותלך, אין. וגם תדע, כי כשיש לך נקודה שרק אתה יודע מה, מה... כי אדם לפעמים, איך אומרים בכיפור, אם אדם עכשיו מרגיש שהוא, שיש פיקוח נפש, שהוא עומד, לא יודע, למות. והרופאים, הולך לרופאים, רופאים, לא, לא, אתה הכל בסדר, אתה יכול לצום. מקשיבים לבן אדם. כי רק אתה יודע מי אתה ומה אתה. רק אתה יודע מה, איפה המשפחה שלך ואיפה הילד שלך אוחז ומה קורה עם המשפחה שלך, רק אתה. לכן אחרי הכל, בורא עולם נותן לך את הבחירה. ותדע לך, אחרי הכל, אתה צריך ממש להחליט מה הכי טוב בשבילי. לכל דבר לחשוב, רגע, אבל מה בורא עולם רוצה ככה? מה הוא רוצה לעשות עכשיו במקרה הזה? מה בורא עולם רוצה שנעשה? מה בורא עולם רוצה שנעשה עכשיו? מה בורא עולם שנעשה עכשיו? אולי פה צריך חסד, אולי פה צריך דין. לא להיות עכשיו אני חסד, רק חסד. לא, כי יש מקומות שצריך להיות דין. ולא להיות רק דין. עכשיו בורא עולם רוצה... מה בורא עולם רוצה? כל עולם תחשוב, תלך עם זה, מה בורא עולם רוצה עכשיו? מה הוא רוצה ממני שאני אעשה עכשיו? מה בורא עולם רוצה? בטח שהוא לא רוצה שתסתובב כל היום ביאוש. אדם כל היום הולך, מסתובב, מחשבות של ייאוש. אין, מקום זה תחשבות, תסתובב מחשבות של תקווה. כל היום תלך מחשבות של תקווה. כל היום, רק מחשבות תקווה. כל היום. עולם כל יכול, יושיע אותי, ודאי יושיע אותי, ודאי הוא יענה לי את התפילה שלי, ודאי הוא יענה. ודאי! איך דוד המלך אומר, ענני השם, הושיעני, הוא בטוח שבורא עולם יושיע אותו. כי הוא מאמין שבורא עולם אוהב אותו, ומתאבה לתפילה שלו ומחכה לתפילה שלו. עכשיו אני אתן משל, שאדם צריך ממש להכניס את המשל הזה למוח שלו, שזה המציאות. עכשיו אדם, עכשיו, בורא עולם הוא כמו, עכשיו, כאילו הוא אומר, מתי ראובן, מתי התפילה של ראובן תבוא? מתי התפילה של ראובן תבוא? ככה הוא מחכה לתפילה שלך. מה זה מתאווה? הוא מחכה לתפילה שלך, כפשוטו. מתי? הוא שואל את המלאכים, הוא שואל לך, מתי? הגיע התפילה? הגיע התפילה של ראובן? הגיע התפילה של פלוני? הגיע התפילה? מתי הגיע? ככה ברור עולם מחכה לתפילה שלך. בגלל זה הוא עושה לך את כל הדברים. אדם לא מבין, כי מה לך, תדע לך ותדע לך טוב. עוד לא ראיתי בן אדם זכה בלוטו בחזר בתשובה. עוד לא ראיתי. ושמע נשאון ויתבט. למה בורא לך עושה לך איסורים? למה? הוא מתאבה לתפילה שלך. מה אתה חושב, שאתה תלך עם בלווה הכי חדשה, וכסף בבנק, והכל דופק, ואתה תבוא לכולל, והכל ישר? מה אתה חושב, שמה? מה אתה חושב? אז תעבוד את השם? אז תחזור בתשובה? בדיחה. עוד לא ראיתי אחד כזה. לא ראיתי. זה בדיוק הפוך. בדיוק הפוך. זה, וזה...
זה כי גנו שור עושה, שור שזה, בכל שור האדר לו שזה, זה יוסף הצדיק. שלא תיתן שיגנבו ממך את הצדיק, את העניין של הצדיק. העניין של עשה שזה יעקב, ולא תמכור אותו בעד שום כסף, שום הון. כי אין, אין, אתה צריך לשלם 5. זה הכי גרוע, כי זה הכי גרוע. למה לא משלם כפל, למה משלם 5? למה? למה? כי זה הכי גרוע. אתה מאבד את העניין של הצדיק, כשרבי נחמן ברסלב אמר שהתבודדות עם מעלה עליונה וגדולה מן הכל, תכניס את זה טוב טוב ללב. תכניס את זה טוב טוב ללב, תלך עם ההתחזקות. רבנו אמר, אי אפשר להגיע לסבירה למיטה דשטוטה, אז מה אתה עכשיו? אתה אומר, לא, רגע, עכשיו מה, אני אשחק את המשוגע, אני אצחק כמו משוגע, מה אני איזה, מה אני אצחק עכשיו, אני כולי עצוב, אבל... אם לא, אתה תהיה משוגע. אם אתה לא תעשה את העבוד על השמחה, אתה תהיה משוגע מרוב הצרות שלך. אבל אם אתה עכשיו תשמח ותחייך ותנסה להיות סמור, אתה עכשיו תשחק את המשוגע עכשיו, עכשיו בשביל להצחיק את עצמך, לא עכשיו ליד אנשים. אבל תהיה בשמחה עכשיו. רבנו אומרים לי, תדשתו אותה אפילו להיות בשמחה. אתה תחשוב, תקשיב לצדיק. אם לא תעשה את זה, אתה תהיה משוגע באמת, תהיה משוגע. גם צריך להקשיב לצדיק, להקשיב להתחזקות, להקשיב כל דבר. וידעת שיש גם נקודה שאני יודע מה אני צריך לעשות גם. נכון שיש את העצות של כולם ויש את זה, אבל מה, אני גם יודע מה עליי, מה על המשפחה שלי. ואני לפי המקום שלך, לפי המשפחה שלך, תניג. ותמיד תיזום. תמיד תיזום, כי אם אתה לא תיזום, הטבע, אתה תהיה בתחת הטבע. אתה יכול להגיע למקומות נוראים, כי הטבע היום זה גירושים. הטבע היום זה עצבות. זה הטבע! זה הטבע! אתה צריך ליזום. אתה צריך להתחזק. אתה צריך אין. ולהגיד השם ראש שלום, תעזור לי, תרחם עליי. להגיד השם את האמת, את האמת. זה האמת. תגיד דיבורים של אמת. דיברים של אמת, בוא שלום, תחם עליי, תעזור לי. עשה איתי חסד. קשה לי פה, קשה לי פה, קשה לי פה. תשמח אותי, תלטף אותי, תחזק אותי. תגיד לשם את האמת. בשביל המסקנה אחת, בוא עולם מתאבל לתפילה שלי, בגלל זה מה שהוא עושה איתי. בגלל זה כל העניין, כל מה שעובר עליי, כי בורא עולם רוצה לשמוע עוד תפילה ועוד תפילה. בתפילות פשוטות אתה יכול לפעול ישועות, בתפילות פשוטות. רק אל תתייאש. אל תתייאש. אין יוש. בין אומר, אין יוש, אין יוש, זהו, אין יוש, אני אקבל בסוף. בורא עולם הוא כל יכול. מה הוא רוצה? אני פעל, אני פעל. שאני פעם, ונראה מה עכשיו פה, ברור להם כל דבר, נראה מה ברור להם רוצה ממני, עכשיו ברור להם רוצה שאני חסד, אני חסד. עכשיו ברור להם שאני עדין, אני עדין. מה שברור להם רוצה, בכל מצב, לא עכשיו, חסד, אז גם חסד עם חמאסניקים רוצחים, מה זה, מחפים עם פשע, אין דבר כזה, מה זאת אומרת? עכשיו אתה צריך להיות דין, תהיה דין, מה? זה אברהם אבינו, עכשיו צריך להקות את הבן, אז הוא לא רוצה להקות את הבן. הוא כולו חסד. הוא כולו חסד. אבל עכשיו מה רצון השם? מה רצון השם? מה עכשיו בורא עולם רוצה? רוצה ככה? זה לא, עכשיו אני יודע מה בורא עולם רוצה. זה משתנה לפי מרצון השם. אם קשה לך, אז על זה תעשה תפילה. וזה נקרא התבודדות. שאתה מתפאר בו שם, אז אני לא רוצה. תעשה רצות רצונך, לא רצוני. רצונך, מה אתה רוצה? פה קשה לי, תעזור לי. תעזור לעשות רצונך. תעזור לעשות רצונך, בו שעולם. תעזור, יש לך בעיה עם ילד. אז תדע, יש לו תקופת מעבר. כל ילד יש לו תקופת מעבר. יש לו גיל התבגרות, בגיל התבגרות הזה, הוא לא עושה זה לך בכוונה, זה ככה גיל התבגרות. ככה גיל התבגרות, שעכשיו הוא לא מחובר להורים שלו, וזה תקופה, זה זמן, זה יעבור. אז אתה תאבד את הקשר שלך, תמיד לשמור על קשר. הקשר,
קשר עם השם זה הדבר הכי חשוב, וקשר עם הילד שלך, קשר עם אשתך, וקשר זה דיבור. קשר זה דיבור. אל תהרוס את הקשר הטוב. שום פנים ואופן. לא משנה מה הוא עושה הילד. וגם אתה רוצה פה לא, להגיד לו, אין בעיה, תגיד לו, אבל לא עכשיו מלחמות. לא עכשיו מלחמות עם אשתך. ישר לחזור, לחזור, אני אוהב אותך. אין לנו מלחמות. ישר, אני אוהב אותך, אתה בן שלי, אני אוהב אותך. הכל טוב, ומדברים יפה, אני מכבד אותו, ואתה אוהב אותו. אתה אומר, תראה, אני לא חושב ככה וככה, אין בעיה. אבל אתה הרוס את הקשר עכשיו. אתה יודע שזה ירוס את הקשר שלך, או שהוא לא יקשיב, אז למה אתה הורס את הקשר שלך עם הילד? למה אתה הורס את הקשר שלך עם האישה? ולא לעזוב את הקשר עם השם. הקשר עם השם זה לדבר עם השם. אתה מאמין, אתה מדבר. אתה לא מאמין, אתה לא מדבר. אדם שעכשיו מאמין שפה יושב העשיר הכי גדול בעולם, אז הוא מדבר איתו. אתה עכשיו יש לך בעיה, אתה חולה. פה יושב הרופא הכי גדול בעולם, איך אתה לא מדבר איתו? אתה הולך תפלא, איך אתה עם פלאפון, איך אתה עם זה? מה עכשיו, לא יודע, ראש ממשלת האמריקה עכשיו מזמין אותך לפגישה, אתה עם פלאפון? נכון? אתה לא תעז. אתה כולך עכשיו, אותו דבר, זה פיל, לא יודע מה תכפיל, זה בור עולם, יש לך פגישה עם בור עולם. איך אתה מפספס פגישה עם בור עולם? איך אתה מפספס פגישה עם בור עולם? איך אתה לא כל יום נפגש עם בור עולם? יש לך כל יום מתנה הכי גדולה, זה פגישה עם בור עולם, איך אתה מפספס אותה. שכל יום בפגישה הזאת אתה עומד מול השם, ואתה מיישר את כל הסכנים שלך, כל העקמומיות שלך, אתה מיישר. אתה עומד מול השם, בור עולם זה אתה עושה לי. לא חושב על שום, כי אמונה, מה שאמרנו, זה לא לערער על שום בן אדם, זה אמונה. ולדעת שהכל זה אתה. זה לא פלוני עשה לי, זה לא אשתי, זה לא הילד, זה הכל אתה. כל יום אתה עומד מול השם ומיישר, מגיע לאמונה. מיישר את כל השכל שלך שיתקם במשך כל היום, אתה מיישר אותו. לכן התבודדות היא מעלה עליונה וגדולה מן הכל. לכן אסור לתת לגנוב שור עושה, שלא יתוך שיגנבו לך את הצדיק, אל תיתן שיגנבו לך את הנקודה של הצדיק. זה כי יגנוב שור עושה. בכור שורו אדר לו זה יוסף הצדיק. אין, אין. זה הכי גרוע, זה בשלם כפל, אין. נוזלן בבוקר זה משהו אחר. הגנבנו, נגנוב את הענגן של הצדיק. שהוא מאיר לך בלילה, בחושך הוא מאיר לך. בחושך הוא מאיר לך. זה אין, אסור לוותר על הנקודה הזאת. מה, מה? בודדות, אני בא לפני השם, מה ברור למה אתה רוצה? מה אתה רוצה? נכון, אני עכשיו חושב ככה, מה אתה רוצה? בודדות זה שוב הדעת, מה אתה רוצה בעולם? אה, ככה, תעזור לי לעשות את זה. תעזור בעולם להגיע לזה. לחם עליי. ותגיע לנקודה הפנימית, תגיע בתוך האמת, ברור שלום, קשה לי בזה. קשה לי בזה, תעזור לי. מה אתה חושב שבעולם לא יודע את הדברים שאתה עושה? בחדרי חדרים. תספר את זה לשם. ידיד נפש, לא חבר שלך, תספר את זה לשם. כי בסוף אתה טיפול על זה, לא יעזור כלום. אתה לא יכול לעבוד על השם. אתה לא יכול לעבוד על השם. על כולם אתה יכול לעבוד, על בור עולם אתה לא יכול לעבוד. אז פחות תספר לבור עולם מה אתה עושה. ידיד נפש. ידיד נפש. אתה יכול לספר לו הכל. תעזור לי, אני לא מצליח לצאת מזה. תעזור לי, אני עושה ככה וככה, תעזור לי. לכם עליי. מה יהיה איתי? מה יהיה איתי? שנזכה בעזרת השם גאולה שלמה במהרה בימינו אמן.